נחש את הבלו, אותו בלוק. יאללה. יאללה. בפעם ה-50. אוקיי. אפילו לא שמתי אבל. אוקיי, יש משהו דומה לזה. וואו, אם אתה לא שם את זה אני רוצח אותך. אוקיי, מוכן? כן. נו, מה תעשו? 3, 2, 1. חמד, זה יותר דומה. איך אתם רוצים? זה יותר דומה. עוד פעם. אוקיי, מוכן? 3, 2, 1. אוקיי, עכשיו חייב. 3, 2, 1. די בספר! אוקיי. אין לי כוח. אנחנו נובים בזה. 3. רגע, אני מחפש את זה. 3, 2, 1. יואו! תודה לאל. הלאה, ביי.